לכולם. שלום אברום. שלום רב שלם. נו? סוכה מוכנה. איך היה? רואים עליכם קצת יותר קלות. ילכו מחיל אל חיל. מה ארבעת המינים? יש כבר? יום כיפר, סוכה, זה אתם אומרים, רואים עליכם קצת יותר קלות, בעיניים הקדושות שלך רב שלם. מספרים על רב ישראל סלנטר, שאחרי התקיעת שופר של מוצי יום כיפר, אז ראו אותו בחרודה ככה, אז שאלו אותו... עכשיו זה זמן... אחרי. כן. אז הוא אמר, התקיע של מוצא יום כיפר מזכירה לי שראש השונה מתקרב. וואי, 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 וואי. סרוי סלנטר. אם הזכרנו רב שלם את התקיעה האחרונה של יום כיפר, כן. את התקיעה של מוצא יום כיפר, מזכיר לי רבנקל גלינסקי מספר, שפעם הזמינו אותו לאיזה קיבוץ, לארצות, כאילו... הסימפוזיון, אז גם רצו להביא את הדעה של ציבור, של שומרי תורה מצוות, אז ביקשו ממנו, הרב שח, אני לא זוכר מי, קרא לו, אמר לו, תלך לשם. הוא מגיע, אז אומרים לו, אתה לא נותן פה דרשה, הרצאה, זה סימפוזיון, שאלו אותך שאלות. אז הוא אמר, אני רוצה להתחיל עם סיפור, אתם מסכימים? סיפור, כולם מסכימים. הוא מספר שהיה איזה קהילה אחת, שהבעל תוקע ככה, התחיל לרדת מהדרך, נהיה מהמשכילים. הוא היה מקורב שם לפריץ, למלך, מי שהיה שם. אז הוא היה בעל תוקע, אז פיתרו אותו מלהיות בעל תוקע. אז הוא הלך לאותו מלך, לאותו פריץ, הוא אמר לו, פיתרו אותי. מה עשו לי פה? הוא ניסה ככה להגיד, אולי בגלל שאני קשור אליך, הצליח... לחמם אותו. נגד היהודים, אז הוא קורא מהר לרב של היהודים, איך אתם עושים כזה דבר? הוא מקורב למלכות. אז הוא אומר לו הרב, לא פיתרנו אותו. שדרגנו אותו. אומר לו, מה זאת אומרת שדרגנו אותו? אומר לו, המלך, אפילו שאתה לא יהודי, מה היום, אתה בטח יודע, מה היום הכי קדוש ליהודים? יום כיפור. יפה. מה הזמן הכי קדוש ליהודים? אני אספר למלך, תפילת סוף היום, סוף יום כיפור, תפילת נעילה. אחרי, בסוף תפילת נעילה, כולם צועקים שמע ישראל, ותוקעים בשופר. אנחנו שדרגנו אותו, שהוא יהיה בעל תוקע של אותו תקיעה. טוב, המלך לא יודע את ההבדלים. הוא קורא מהר לזה. הוא אמר, אתה מלכלך. אתה מתלונן. הנה. והוא מספר לו, שדרוג. טוב, אז הוא חשב, הוא אמר, מה אני אתחיל להגיד לו, זה דורייס, זה דרבונון, זה מנהג. הוא אמר לו, תקשיב, הם עבדו עליך. בראש השנה תוקעים 100 תקיעות, ביום כיפור תקיעה אחת. אמר לו המלך, תפסיק לבלבל את המוח, השופר בידיים שלך, תתקע כמה שאתה רוצה. אמר רב גלינסקי, אני עכשיו עומד פה עם ה... אני עכשיו עומד פה, אני מדבר מה שאני צריך. אתם רוצים גם שאלות, תשאלו אחרי זה שאלות. טוב, זה בעניין הילכו מחייל חל עם כיפר. עכשיו אנחנו סוכס, רב שולם. כי התפנינו בסוכוי. אני אספר סיפור על הסבא שלי, רב חיים ורב שולם, יכנס. הוא היה גר בברוקלין, קוניה לנבן, הוא ליד ישיבת רב חיים ברלין, שנים היה לו בית כנסת. הוא היה משגיח בבית חולים מיימליליס, בית חולים... שם בארצות הברית בית חולים ענק, הוא היה אחראי על כל ענייני הכשרות, כל ענייני היהדות שם. ובסוכות הוא בנה סוכה. שיהיה לכל היהודים שנמצאים שם, שיהיה להם. ושנה אחת זה היה הרוחות מטורפות, היה שם קיצור גשום. אז הוא בונה את הסוכה והולך הביתה. וחוזר למחרת בבוקר, כל הסוכה עפה באוויר מהרוחות, בלגן. אין סוכה. יש סוכה, מפורקת אבל. שעריות. טוב, סבא, הרד, איך אומרים, עוד הפעם. עזר מותניים. עזר מותניים, והלך, חיבר את הסוכה מחדש והכל. ובאותו יום זה גם היה כאילו החזאים אמרו שהולך להיות גם... זה לא היה יום חמסין למחרת. קשור וסוער. טוב, הוא הולך הביתה, הוא מתפלל, הוא אומר, טוב, בוא נשאלו, בוא נקווה שזה הכל בסדר. והוא... מגיע לבית חולים בבוקר, והוא היה שם, היה רוחות מטורפות פה בלילה. הוא היה בטוח שכבר הכל אף. הוא בא, והוא רואה שהסוכה פתאום עומדת על תילה. הוא ככה מסתכל, ופתאום מגיע לו אחד מהעובדים שם, איזה קושי ענק. והוא מסתכל, הוא אומר לו, רבי! הוא אומר לו, תראה, אני ראיתי שאתה אתמול שמת את הסוכה, עבדת כוח קשה פעם שנייה, ואני ראיתי שמתחיל להיות רוחות, וזה עוד פעם הולך לעוף לך. אני לקחתי מסמרים, חיברתי את כל הסכך, זה לא זז עכשיו. כמובן שאנחנו יודעים שהסוכה הזאת עכשיו נפסלה, כי בזה שהגוי הלך וחיבר את זה עם מסמרים,
אז הוא פסל את הסוכה. אבל סיפור טוב להראות כמה היה דאגה שלו לרב. יש לי לספר לך, רב שולם, סיפור, סיפור שאני שמעתי ממקור ראשון, סיפר לי אחד בני המשפחה, הרב גרוס, הוא גדל בשטרסבורג. כשאבא שלו הלך לקנות דירה בשטרסבורג, הוא חיפש במיוחד דירה בקומה ראשונה, עם חצר גדולה, גינה גדולה. למה? כן. כי שם אין כזה מושג מרפסת שעושים סוכה במרפסת, אין כאלה דברים. חצר. אז עושים בבית הכנסת או משהו כזה. אז הוא בכוונה הלך לקנות דירה עם חצר גדולה, שהוא יוכל לעשות את הסוכה בחצר. ויבוא אליו כל הקהילה, וככה קרה. היו באים אליו כל שנה, אחרי התפילה, כל הקהילה באים, ועושים קידוש, ואוכלים בסוכה. הם היו בבניין כמה שכנים בודדים, כן? לא מדובר פה על בניינים רבי קומות. מטבע הדברים, רובם של השכנים היו גויים. אנחנו מדברים סיפור של לא לפני כמה עשרות שנים בודדות. והיה משפחה של יהודים בבניין. אותו משפחה, מוסיה. משפחת מוסיה, רב שלם. יפה מאוד. אותו משפחה היו יהודים, הם היו הורים עם שתי בנים, אבל לצערנו הם היו רחוקים מכל דבר שקשור לדת. כל העיסוק שלהם היה בדברים, עליהם הורים איזה בית מרזח, המשטרה הייתה מגיעה לבית, הם היו מופקעים מכל דבר של יהדות, כל העיסוק שלהם היה בבית מרזח, מכירת יינות, אלכוהול. היו מופקעים לגמרי מכל דבר שביהדות. לא, הוא מספר לי שהם פעם ניסו, האבא שלו ניסה לדבר עם האבא שם. הם נפגשו ככה במדרגות כשבאו לשם. אז הוא התחיל, ניסה להתחיל לדבר איתו ביהדות. אולי יהפוך את זה לבית מדרש אולי. אז הוא אומר לו, אותו אדון מוסיה, אנחנו מקפידים על שלושת החגים. אמר לו, יופי, כל הכבוד. לא, כן, זה הכי חשוב אצלנו שלושת החגים. ראש השנה, חנוכה ופורים. אנחנו מקפידים מאוד על שלושת הדברים האלה. טוב, הם עם הזמן שהם גרו שם, ראו שלצערם אין הרבה מה לעשות, אז לא רק שהם לא היה להם איתם קשר לאדרבה, הם דאגו שלא יהיה קשר. היה להם ילדים באותם גילאים, שום קשר. שלא יפיעו, כן. ממש שום קשר. והוא מספר שכשהם היו בונים את הסוכה, אז הגויים היו באים לעזור, אבל הם לא מעניין אותם שום דבר. יותר מזה, רב שולם, כשהיו מגיעים הקהילה, להיות בסוכה שם, אז ממש למרבה הפלא היו נופלים בדלי סיגריות דולקים על הסוכה. וכתוב על זה מוסיה, היו כתוב על זה. בדיוק באותם שעות בודדות שהם מגיעים להקהילה. במשך השנה לא נופלים שם סיגריות, באמת. טוב, הפעם היחידה אומר לי שהיה להם איזה משהו שהם עשו ברית. עשו ברית, אחד הילדים שנולד להם בבית חולים הדסה, כן, הדסה זה בכל העולם, כל מקום שיש יהודים. אז יש בבית חולים שם איזה אולם קטן שעושים בריתות, אז הוא ביקש מאבא שלו לבוא לברית, שיגיד לו מה לעשות. זה הפעם היחידה שם. יפה. השנים עברות, מתבגרים, איך כתוב על זה הולך יעקב ישתום, זה הולך לבית מדרש, זה הולך... התחתנו, התנתקו, לא היה שום קשר. אחד האחים... הילדים. כן. אבל האבא, האבא של משפחת מוסיה, הוא היה צרפתי, פדנט כזה, היה לו אוטו מנהלים. פג'ו 604, רב שלם. זה היה... דברים ידועים. זה היה מסת חייו. היה מנקה אותו כל יום, שומר עליו, שחז וחלילה לא ייגעו בו, לא יישענו. יפה. זה היה אותו הדור בזמנו. זה מה שנשאר להם במזכרת מאותו משפחה. אחד האחים לבית משפחת גרוס, שכמו שאר האחים הקים בית בישראל, הוא סוחר רכבים. מה זה סוחר רכבים? לא פה בארץ ישראל. מה? על ידרך הרשת, דרך הרשת האלקטרונית. הוא קונה רכבים בכל מיני מקומות, ודרך מוכר. הטלפון מוכר אותם, מעביר אותם. יום אחד הוא רואה רכב למחירה, פג'ו 604, משהו קצת מגרד לו בגב, הוא לא... משהו זכור לו. הוא לא מבין מה... הוא מסתכל על זה, והוא מסתכל טלפון, והוא אומר, הוא מעניין, זה לפי המספר טלפון, זה שטרסבורג. טוב, הוא מתקשר, הוא שואל פרטים על האוטו, זה מוצחן לאוטו והמחיר לפי משהו זה חבר. הוא מתחיל לשאול אותו, מאיפה אתם משטרסבורג? ובקיצור, מתברר, הוא הגיע לאותו שכן. אותו מוסיה. אותו מוסיה, לא לאבא עצמו, זה הבן. הוא מספר לו שזה, הוא אומר לו, אני הבן. הוא אמר לו את השם, הוא זכר, כן, בטח, זוכרים.
שאל אותו מה קרה, הוא מספר שאבא שלו נפטר לפני כמה שנים, ואמא שלו לא נתנה שיגעו באוטו, ככה הוא היה שמור בגראז' סגור, והחליטו שהאמא גם נפטר, עכשיו החליטו שמוכרים אותו. אז הנה מוכרים. אז הוא שאל אותו, טוב, אז הם סיכמו שהוא יקנה, שיעשה לו את העברה בנקאית, אז הם סיכמו שהוא מחר בבוקר, הוא יעשה את העברה והוא יהיה בקשר טלפוני. יפה. אז הוא אומר לו, מחר בבוקר אני לא יכול לענות. אז שאל אותו למה? הוא אומר לה, אני בכולל סדר א', אותו סוחר חביב, הרב גרוס, ממש כמו שאתם, רב שולם, נשמטה לו הלסת התחתונה. הוא אומר לו, עוד פעם, כולל, אני בכולל, אני יושב, לומד בכולל, בצרפת. הוא שאל אותו, אז זאת נעמי. איך זה קרה? תספר לי. אז הוא מספר לו, סיפור, טוב, אנחנו אחרי יום כיפר, שבו בונים לגבולום, אומרים, ככל שאדם מתרחק, אז זה כמו גומי, אז זה חוזר. אתה מהר. כי לא יידח ממנו נידח. הוא מספר לו שהיה לו איזה קשר עם איזה נערה שם, דווקא יהודיה, והם חשבו להתחתן, והיא קיבלה איזה וירוס, קיבלה איזה וירוס מהמזגן. קיבלה איזה וירוס ממזגן, והאוויר, וכבר שהייתה רגישה לאיזה משהו, ונחלטה, ותוך כמה היא נפטרה. אז הוא מספר שהיה בדיכאון מאוד גדול מזה, והוא עבר ליד בית הכנסת, הוא אמר, אולי פעם ראשונה אני אכנס לבית הכנסת. ככה... להתפרל, להתרפא, כן, כן. חיפש משהו להתקרב אליו, כן, להוציא את ה... ואז ניגש אליו הרב שם, הוא ראה יושב יהודי צעיר, כנראה, אולי הכיר אותו אפילו לפנים, והתחיל לדבר איתו, קירב אותו לאט לאט, עד שהוא זכה לשבת בכולל ולימוד בכולל. רב שולם, הסיפור לא מסתיים בזה. נו. חודש אלול, אחד הסמינרים, פה בירושלים, שמגיעים אליו בנות מכל רחבי העולם. שתי בנות יושבות, אחת ליד השנייה. הן שאלות אחת השנייה, איך קוראים לך? מתברר ששתי נכדות, לאחת קוראים מוסיה ולאחת קוראים גרוס. מאיפה את? הם מספרים, הם מתוודות שהם שתיהם במקור משטרסבורג. מתוודא, שתי הנכדים שהיו גרים בבניין שם, למדו ולמדות ביחד באותו סמינר, חזרות למבחנים ביחד. ושבו בונים לגבולו. ושבו בונים לגבולו. כן, כן, כי לא ידחם בנו נידה. ממש ככה, ושבו בונים לגבולו. שכוח אברום, חזקת אותנו. סיפור שהיא מספרת אישה. היא אומרת, אני כבר מגיל צעיר, הייתי מכוננת בידיים שלי. היה לי ידיים טובות. לעשות דברים, כל פעם שהייתי עושה בגן משהו, המורה הייתה מתפעלת, הייתה שולחת לאימא, האימא הייתה מתפעלת. מתנת שמיים. על הידיים מאוד מאוד טובות. וככה באמת היא גדלה, והיא סיפרה שהתחתנה, והשתמשה, המשיכה להשתמש בידיים הטובות שלה לדברים טובים. מה בעיקר היה הדבר שלה? קישוטי סוכה. זה קיילי ואנוויו. כן, על הקישוטי מסוכה, מיוחדים, כאילו לא לחמש שקל או חמש בעשר, דברים כאלה מה שיש, הלאה, כאילו מוצבים. דברים יוקרתיים. והכל מאוד יוקרתי, כל ציור היה עולה, כל קישוט היה עולה איזה כמה מאות שקלים. והיא אומרת, אני עבדתי על זה מתחילת השנה, הייתי עובדת, כאילו גמרנו סוכות, חופש קטן. מראש חודש חשבון עד ראש חודש תשרי. התחלתי כבר לעבוד עד ראש חודש אלול, ואז הייתי פותחת החנות, והייתי, החנות לא הייתה באזור שלנו, שלך, כן, שלא קונים כל כך במאות שקלים כל קישוט, אלא יותר באזור של אמריקאים, שם היו באים ולוקחים להורים שלהם בחוץ לארץ, קונים לעצמם לסוכות היפות, והפרנסה ברוך השם, זה הפרנסה לכל השנה מזה. כך היא עשתה שנה, שנה. ספרת שנה אחת, היא עבדה כל החורף, עשתה ציור, קישוטים יפים, הכל. ו... ראש חודש אלול מגיע, היא בחדבה רצה לפתוח את החנות. רגע לפני שהיא פותחת את החנות, היא רואה מודעה, חשכו עיניה. חנות חדשה לקישוטי סוכה מיוחדים. שמה בשכונה, קרוב אליה. וואי וואי, חשכו עיניה. היא אמרה, טוב, יהיה בסדר, כנראה שזה לא קישוטים כמו שלי. אחרי הכל ששלי מאוד מיוחדים. פותחת החנות, אומרת, בזרת השם, יעשה את ישמעיה. אבל החנות הייתה ריקה.
ולא רק גם אנשים שאנחנו נוסעים מספרים לה, אנחנו מתנצלים, יש פה חנות עם דברים מאוד מיוחדים, מאוד מאוד יפים, וגם כל מי שכן נכנס, הוא בא כזה להשוואת מחירים, והיא הרגיש... למה שהיה? כן. והיא מרגיש שם יום ליום יושבת שם, היא צריכה להיות בבית, הרי היא עוזבת את הילדים, את הכל. היא הכינה כבר את כל הבישולים כבר קודם, והיא יושבת בחנות שעות שלמות, לא יודעת מה לעשות. והדמעות, הדמעות מתחילות, מה יהיה? אין פרנסה, כלום. וככה, עד ראש השנה, גם אין כלום, פה, שם. השאלה היא מתפללת, עובר ראש השנה, מגיע איזה ראש השנה עבר עליה? כן, הגיע יום כיפור, ודמעות, בוכה, מה יהיה? מה יהיה עם הפרנסה שלי? רבונו של עולם... היא מדגישה את זה בסיפור, שעיניה לא צרה בשנייה, פרנסה מן השמיים. אבל הקדוש ברוך הוא תדאג לפרנסה שלי. כאב לב גדול. טוב, עובר יום כיפור, לא היה אפילו חשק ללכת לפתוח את החנות, מדפים עדיין מלאים, לא קונים כמעט. אבל היא פותחת את החנות, מלאת ברירה, פה עוד קצת, עוד קצת, אם היה טוב עוד מעט, ייגמר הסיוט. מגיע ממש יום לפני סוכות, וכאן בבוקר היא אומרת, אולי אני לא אפתח את החנות בכלל, סתם חבל על הכסף, חבל על הזמן שלי. אומרת, אתה יודע מה? יאללה, נפתח את החנות. הקלנישטד, נוח הקלנישטד. פותח את החנות, אחרי כמה דקות פתאום נכנסים זוג אמריקאי מבוהל. הם אומרים להם, מספרים לה, אל תשאלי. יש לנו סוכה מפוארת, ענקית. וזה כמו סוכה שכולם באים לראות, יש לנו כל מיני קישוטים מיוחדים. ושפיזין מיוחדים, שכולם באים לראות את זה. וזו סוכה ידועה, וכל האמריקאים של האזור מגיעים, הם מלא תערוכה. מגיעים. תערוכה שלמה, בדיוק. ואל תשאלי, כמו בלילה, צינור ביור נפתח מעל הסוכה שלנו, כמו מיטב המסורת פה בארץ, וכל הסוכה התמלה בביור, כל הקישוטים נהרסו, כל הסוכה נהרסה, התפנות, הם אומרים, תפנות ואיך אומרים, בדים חדשים, אין בעיה, השגנו. אבל קישוטים מאיפה? זה קני ואן ויום היה עליהו. אז היא אומרת להם, טוב, אולי פה תהנו, ואז מסתכלים. ומתרגשים, איזה יופי. זה הרבה יותר יופי מהקישוטים שלנו. הנה, הגיע הזמן גם לחדש את הכל. וואי, זה יהיה יפה, וזה יהיה יפה, וזה יהיה יפה. רבותיי, הם רוקנו לה את כל החנות. לסוכה הענקית שלהם. אמרו לה, תודה רבה. ואת תבואי לסוכה שלנו בחול המועד, ותראי איזה יופי. והם מכניסים את הכל המכונית שלהם, מכניסים ואורזים. היא סוגרת את החנות ופורצת בבכי. עכשיו לא בבכי של צער, אלא בבכי של התרגשות. ככה קדוש ברוך הוא הושיע אותי. היא מספרת שבחול המועד, באמת הלכתי לסוכה הזאת. לראות באמת. והם באמת צדקו. כולם מגיעים וכולם הסתכלו. והתפעלו, ובדיוק היא הגיעה, עשו לה כבוד גדול, הנה, זה האישה של הקישוטים, כולם זה התרשמו את הטלפון שלה, ופרסום, אמרו שנה הבאה, תזמין לנו, כבר עשו הזמנות לשנה הבאה, והיא ככה מאושרת, התחילה כבר מראש חודש חשבן, לעבוד עוד הפעם, בשביל שנה הבאה, הנה, יש הזמנה חדשה, והיא אומרת, הרגישה את הפסוק, כי יצפנני בסוכו, כן, יסתירני, וסייסרו לו, הנה, אני פחדתי, מה יהיה בקדוש ברוך הוא, דאג לי. יפה מאוד רב שולם. שכוח. אפשר זה קישוט? אני לא יודע אם נשאר. בעניין מסירות נפש של קיום המצוות, קיום מצוות ארבעה מינים, יש סיפור עם הבריס קרוב, סיפור שסיפר אותו הרב לורנץ, שהוא היה שליח שלו על הרבה דברים. כן. שנה אחת הגיע האתרוג, זה המגיע באונייה, הוא הגיע באיחור מבחינת המכס לשחרר, זה תהליך שלם, שצריך אישור של משרד החקלאות, כי לא מכניסים פירות נגועים, פירות מחשש שהם נגועים, שלא יעבירו מחלות לפירות. אז הוא צריכים אישור מהמכס, וזה כבר מאוחר מדי, אז הרב לורנץ נשלח על ידי הבריס קרוב, שינסה לזרז את זה. לקדם את העניינים. לקדם את העניינים, שחרר את המכס, אישור משרד החקלאות, מכס. וכולי. הגיע ערב סוכס, ועדיין זה לא השתייע.
הרב לומץ מספר שהוא בא בחילו רואה אותו, לבריסקרוב, הרביסקרוב רואה אותו, את הפנים שלו. מבין. הוא מבין שלא הצליח. והוא אומר לו, טוב, חולמו יצוק יש יום ראשון, הבריסקרוב קורא לו, אומר לו, שוב פעם אפשר לנסות. להשיג. הרב לומץ פונה לשר החקלאות, הוא שולח אותו למנכ״ל, וזה, וחותמים לו, וככה עובר עוד יום ועוד יום. ביום האחרון של סוקס, שהיו צריכים את החתימה של המכס, שחרור מהמכס. הוא מגיע ביום האחרון, באותו יום הם יצאו לחופשה מרוכזת, רב שולם. אין מי שיחתום על המסמך, ממילא האתרוג נשאר תקוע במחסנים. הוא מגיע לבריסקרוב, שוב, בחילו רוד, או חזב את הבריסקרוב, לא הצלח. הוא אומר לבריסקרוב, לא הצלחתי. ואז הבריסקרוב מסתכל עליו במבט ה... רחום שלו, ואומר לו, אם אין אתרוג, אז פטורים. אוי נס, רחמון הפטרי. זאת אומרת, הוא נטל ארבע מינים אתרוג אחר, אבל... אז זה היה בשביל הרב לומץ ככה, מעבר קיצוני, מצד אחד הוא... מאוד רוצה. כשהוא אומר לו שאי אפשר, אז הוא מקבל את זה בקלות. אז הוא אומר, ילמדנו רבינו, איך כזה מעבר? תחלופה, כן. אז הוא אומר לו, אני אגיד לכם, בבריסק היה איזה משפחה, כמה אחים, תמידי חכמים, שמלומדים. האמא שלהם הייתה גרה באיזה עיירה ליד בריסק. והם, שהם שם הם גדלו, כשהם התחתנו, הם עברו לגור בבריסק. והם כמובן היו אמונים על מצפס כיבודה והם. והיו נוסעים לאמא לבקר אותה ולתמוך בה, מה שהיא צריכה, אישה מבוגרת. הם סיפרו לי שהם כבר כמה פעמים הפצירו בה שתעבור לגור בבריסק, ויהיה לה יותר קל שיהיו לידה ולהם יהיה יותר קל. אבל היא לא רוצה. הם אמרו לבריסקרוב שעכשיו הם עושים איזה שמחה, והיא מגיעה לשמחה גם, אז מבקשים אם הרב יוכל להגיד איזה משהו, לדבר איתה, לשכנע אותה. טוב, הבריסקרוב נענה לבקשה שלהם, שמחה. הוא מגיע לאותו אירוע משפחתי, לאותה שמחה, ולפני שהוא הולך הוא מבקש להגיד לסבתא, להגיד לאחל לה גם מה זה טוב. ואז הוא אומר לסבתא, כאלה בנים תמידי חכמים, כזאת משפחה נפלאה. איך את נשארת שם ולא באה לגור לידם? אז היא הייתה נבוכה ככה, ושתקה. הבריסקרוב בחוכמתו ראה שיש פה איזה משהו. אחר. יש פה איזה סיבה מיוחדת, לא סתם. אז הוא אומר לה, אני רואה שיש פה איזה סיבה, איזה לא סתם איזה משהו, יש פה איזה סיבה חזקה יותר. אז היא שותקת כמה רגעים, ואז היא מספרת לו, לפני הרבה הרבה שנים, היא הייתה חיה עם בעלה, עם הילדים בקטנים בבית, היה להם בית יפה מרווח, והיה להם כל שנה אתרוג שהוא היה חוסך, ממש היה חוסך ככה פרוטות. פרוטה לפרוטה בשביל האתרוג. שנה אחת, לא היה לו את הכסף לחסוך, הוא חסך, זה לא הספיק. הוא ממש ככה הסתובב והיה לו צער מזה אתרוג, מה יהיה עם אתרוג השנה? ואז אמרתי לו, אנחנו גרים בבית גדול ויפה, חצר, בית מפואר במושגים של אז, נעבור לבית קטן יותר. הם עשו חשבון שעוד אותו הם מחתנים את הילדים, מספיק להם ממש בית קטן. וככה הם עשו. הם מכרו את הבית, עוברים לבית קטן, קטן עד קטנטן, בשביל האתרוג. והוא הולך בכסף, שמח המאושר, קונה אתרוג, אתרוג מעודר, כליל השלמות. מגיע החג, הבית קטן, אבל השולחן ערוך, צורה יפה, עם התמים. הולך לבית הכנסת. מה אתרוג? תפילת ליל. ליל יום טוב. תפילת ליל יום טוב. בינתיים השכנה נכנסת, השכנה החדשה, באה לברך בחג שמח את השכנה החדשה. היא אומרת לה, שמעתי על האתרוג, כל הכבוד. אפשר לראות אותו? עדיין רוצים יחסי שכנות טובים, היא מראה לה את האתרוג. אותו שכנה, כמו שפעם יהודים לא ידעו מה זה אתרוג, היה אתרוג אחד בקהילה, לא הכירו. לא ידעו איך להחזיק, להיזהר. וקרה מה שקרה, רב שולם, האתרוג נופל. וואי, וואי, וואי. והפתאום נשבר. וואי, וואי, וואי. ואין מה לעשות איתו. האישה נבלת מיד, השכנה בורחת הביתה מרוב... אלם ובושה וצער, והבעלת הבית נשארת בבית ומצטרפות אליה הדמעות. הבעל מגיע מהבית הכנסת, ליל החג, הוא רואה את אשתו עם דמעות, הוא שאל אותה מה קרה?
והיא מספרת לו. ממשיכה אותו זקנה ומספרת. בעלי שומע את הסיפור. הוא לא אומר כלום. שריר לא זז לו פנים, שריר של כעס. הוא אומר, הרי למה קנינו את האתרוג? שיהיה לנו אוכל טעים, קנינו זה בשבילנו. קנינו את זה שריבון שלא היה למקיים מצווה. קנינו באתרוג רוחני. נכון. עשינו את מה שאנחנו יכולים. אם זה ככה קרה. אוי, נסד, אנחנו פטורים. שמע את זה הרב של אותו מקום. הוא אמר, בית כזה, שנקנה כולו לחפצה של מצווה. וככה התגברו על מידת הכעס. הרי אם הוא היה כועס ומתעצבן, היו מבינים אותו. נכון. אף אחד לא בא עליו בטענות. בירך אותם הרב שבבית הזה אף פעם לא יהיה כעס, ושיהיה להם נחת ושמחה כל ימי חייהם. אומרת לבריס קרוב, אני יכולה לעזוב כזה בית כמו נער. וואי, וואי. אני מרגישה שכל מה שאני עושה בבית, יש לי סייעתא דשמיא מהקדוש ברוך הוא, אני לא יכולה לעזוב כזה בית. אמר לה, הרב בריסק, את צודקת. בית כזה את לא יכולה לעזוב. וואי, וואי, וואי. בברום. יישר כוח, גוואלדיק, את הבית הזה קשה לי לעזוב איתך ביחד, עם כאלה סיפורים. אבל הזמן תם. שיהיה חג שמח לכולם. שמח. ואיסו אח שמח. אח שמח. האריזל אומר שאת כל המדרגות שלו זה רק על ידי השמחה. הגאון מווילנה, מספרים לתלמידים, רואו עליו בחוש את השמחה. הוא אומר שזה היה אחד מהמצוות הקשות. לשמוח. אבל אם יש מצווה, סימן שאפשר, בשולם. נו, יראו את הסיפורים שלנו, זה יוסיף להם קצת בתוספת של השמחה. בטח, בטח. שיהיה חג שמח, חגות יום טב. יישר כוח, יום טב.